המעשה הבא התרחש כאן בעיר מז'יבוז'. באותה תקופה היה כומר אצל מושל מטעם שר העיר שהתאכזר מאוד ליהודים. בני העיר הפצירו בבעל שם טוב הקדוש שיעתיר בתפילה שהמושל יגרש את הכומר מהעיר. אולם הבעל שם טוב השיב שאינו רוצה להתגרות בכומר, שהיה מחשב גדול, כי אם יתחיל עמו ירגיש הכומר מיד. לכן לא עשה בעניין כלום. עד שפעם אחת הכומר לחץ ליהודים ולא יכלו יותר. ופנו אל הבעל שם טוב הקדוש בצעקה גדולה. ענה הבעל שם טוב שיתחיל לעשות משהו עם הכומר בחשאי ובמתינות, בכדי שהכומר לא ירגיש. התחיל הבעל שם טוב בתפילות, אך מיד הרגיש הכומר. כעבור זמן, נסע הבעל שם טוב במעלה הר אחד, ופגש בכומר יורד מהר. אמר הבעל שם טוב, שמפני כך תהיה לכומר מפלה. אך אילו היה קורה, חלילה להפך, שהיו נפגשים, כשהבעל שם טוב יורד לקראת הכומר, לא היה בדבר סימן טוב. אבל כיוון שההתרחשות הייתה הפוכה, זו בשורה חיובית. ואכן, בהמשך הגיעו שליחים משר העיר ונטלו מהכומר את רכושו וממונו והורידו אותו מתפקידו, והוכרח לשלם לכל אחד מהיהודים שבעיר את תביעתו. לבסוף נעשה עני ועזב את העיר בסוס אחד ועגלה בזויה.